צריך לדעת, אחד היסודות, ואנחנו מדברים הרבה על הלכות רגילות, ההלכות החשובות ביותר זה למעשה הלכות יסודי התורה של הרמב״ם. אחת ההלכות שאנשים לא כל כך מזהרים בה לפעמים, זה לצייר לקדוש ברוך הוא או דמות, לא רק דמות של בן אדם, אלא ציור מסוים. כלומר, כתוב שאלוקים בדיוק זה טבע. לא הכוונה שהעולם הזה, ההרמוניה של העולם הזה, הטבע, זה השם. זה יצירה של השם. אבל השם ודאי זה לא העולם הזה. ובוודאי לא הטבע, זה רק יצירה שלו. והיצירה הכי נמוכה בשבילו. האלוקים גם לא מוגדר ב-י-ק-ו-ק, יש כאלה מדמיינים אותו, י-ק-ו-ק, זה שם שלו, הוא למעלה ונשגב משם, הוא הרבה מעבר לזה. מה נעשה שאנחנו מוגבלים? או! בסרט שלנו. אז זה כמו שאם יגידו לאדם, תצייר לי איך נראה, איך נראית אהבה, איך נראה כעס. אז זה, אתה יכול לצייר לי כעס? סמיילי, תעשה לי סמיילי, מחייך או לא מחייך? אפשר תציירו לי איך נראה קנאה, איך נראה שנאה, איך נראה. אפשר לצייר כזה דבר. להבדיל אלף אלפי הבדלות, הקדוש ברוך הוא אסור להגדיר אותו, אפילו להגדיר אותו בתור אין סוף, זה בעייתי בכוונה, לא כשם שיש לו כוח בבלי גבול, כך יש לו כוח בגבול. למה אני מתעכם על זה? אנשים מגיעים הרבה פעמים להגשמת האלוהות. הגשמה, לא להגשים אותו, אלא מגשמים אותו חס ושלום. וצריך לדעת שהוא מעבר לזה. אם אתה מצייר את הקדוש ברוך הוא בתור איזה חכם גדול, אתה גם נפלת בהגשמת האלוהות. זה אסור. או אם אחד עם זקן אני שומע וכו'. כל הדברים האלה. הרמב״ם אומר, אם אדם מצייר את הקדוש ברוך הוא בתור בן אדם, גם אם זקן כמו שיש אומר, אין לו חלק לעולם הבא. מגיע לעולם הבא, הוא אומר, אין לך כניסה לעולם הבא. הרעבד אומר שזה ארון חמור, אבל כן יש לו חלק לעולם הבא. צריך לדעת, להיזהר מכל ההגשמה של האלוהות בכל מובן. הקדוש ברוך הוא לא מוגדר בשום צורה, הוא יוצר ההגדרות ויוצר הצורות. אי אפשר להגדיר אותו בהגדרה, הוא חסדן, הוא מעל כל ההגדרות, הוא יוצר את ההגדרות. צריך להיזהר בזה. בד בבד שאדם לומד מקראו, במיוחד עכשיו, שניים בקרא ואחד תרגום, הרבה פעמים מגיעים לטעויות. קוראים אלוהים, חושבים שזה הקדוש ברוך הוא, וזה לא הקדוש ברוך הוא. כן, ומגיעים מזה לכל מיני הגשמות למיניהם. בקרב אלוהים משפוט, לא ששופטים בקרב הקדוש ברוך הוא, אלוהים זה דיינים. כן, צריך לדעת, ללמוד איפה אלוקים זה אלוקים, איפה אלוקים זה דיין, איפה אלוקים זה שליט, כדי לא להגיע למצב של הגשמת האלוהות. ושווה. וצריך לדעת עוד שני דברים שהרמב״ם אומר. הוא אומר, אם אדם אומר, משיח, עזוב, הוא כבר לא יבוא. חיכינו כל כך הרבה, עזוב אותך. זה נקרא כופר בתורה כולה, שגם הוא יהיה לו בעיה להיכנס לגן עדן. או אם אדם אומר משיח, אבל לא, השבוע 100% שלו. אולי סוף השנה, אולי זה. אם אדם אומר 100% לא עכשיו, זה נקרא לא מחכה לו. גם אותו הרמב"ם מכניס בתור כופר. גם אמיתי גם. אם אדם אומר המתים, אז זה אתכם כבר לא יחזרו. ראית פעם מת יוצא מהקבר וחוזר? תפסיק. צריך לדעת, אחד כזה לא מצטרף למניין. הוא נקרא כופר בכל התורה כולה. אנחנו לפעמים מדגדגים בכל מיני הלכות, זה איך לעשות עושה שלום, אלכסון, מישהו מאחוריו. אלה ההלכות האלה, מי שעובר עליהן, זה נקרא כופר בכל התורה כולה. צריך לדעת, הלכות יסודי התורה לרמב״ם, הוא פותח במפני כל ההלכות, ללמוד את זה טוב טוב, ולא להגיע לא להגשמת האלוהות, ולא לטעויות באמונה. אדם אומר, העולם הזה קיים מיליוני שנים. כפירה מוחלטת. העולם הזה קיים 5,778, אם אתה אומר שהעולם הזה... אבל המדע אומר, המדע, אז אתה מאמין במדע, לא בתורה. אז זה נגיד כפירה מוחלטת. אתה יודע ללמוד את יסודי התורה לפני כל ההלכות כולם.